כן, אני מחפש מכנסיים קצרים בקיץ. יש בכל מיני צבעים. איזה צבע אתה רוצה? יש בשחור. כן, מה המידה שלך? 38. רגע. הנה. אני יכול למדוד? כן, זה פעם. יש מידה יותר גדולה, אני צריך יש 40. כן, רגע, אני צריך לדעת. הנה. תודה רבה. מצוין. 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 Nice job. Okay, cool. Wait, can we go? Why are you so cheating? Rachmiel knows it. That's not true. Okay. No, it's not cheating. Hazug haba. Mi hazug haba. Nessa.